ערב טוב, צופות וצופים, ערב טוב, יהודה שלזינגר. ערב טוב, אל סגל. יש לנו תוכנית קדושה ומעניינת היום, ואני כל כך שמח שאתה נמצא פה איתי היום. שמח. אני כרגיל עם אנרגיות וכו'. אני רוצה לפתוח איתך, היום מתראיין ראש הממשלה ברשת ב' לאריה גולן. ידדו יותר את הפקה פקה שעשה שעשה, אני מדבר גם על זה עם דני דיין, אני חושב די בצדק מה שאמר ראש הממשלה, אבל אני רוצה לתת לך דוגמה על הסגנון של אריה גולן כשהוא מראיין את ראש הממשלה. בוא נשמע. ולמפלגות שלא לא תומכות בך, אתה קורא תחלואה. למפגינים נגדך, אתה קורא מפיצי מחלות. שקר, רגע, שקר, רגע, שקר, רגע, שקר. רגע, שקר. רגע, רגע, אדוני, תרשה לי. תפסיק לשקר כבר, אריה. מספיק עם הספינים האלה. אני משקר, אני אתה, דווקא ש... עליך אומרים שאתה שקרן. עכשיו, את הוועדים וההסתדרות אתה רוצה לפרק. אתה יודע שבאיטליה של מוסוליני ושנינו אוהבים היסטוריה, קראו לזה פשיזם. אתה יודע את זה. תתבייש, אריה. אני רואה את עצמי כראש הממשלה של כל אזרחי ישראל. אני מביא חיסונים לכל אזרחי ישראל. עוד פעם חיסונים, די. אבל זה לא אתה, זה כל הממשלה. אתה באמת, אתה מגזים, לא? מה זאת אומרת? מישהו צריך להבין אותה. אני פשוט לא עושות לפי ההנהגה שלהם. אתה לא יודע את זה? טוב. עוד פעם חיסונים, די. לא, כאילו מה זה, מה חשוב? הבאת על כל העולם מסתכל. אבל נניח, עזוב את זה. וגם על העניין של התחלואה, שהוא לא אמר את זה על המפלגות, אלא על הממשלה, נעזוב את זה. עומד אריה גולן, פנסיונר, כן? בשירות הציבורי שדרן, מאחל לו מכל הלב שימשיך עד 120 ישדר ברשת ב'. אבל מה, אני מנסה לחשוב, האם באיטליה הפסישטית של מוסליני היה עולה שדרן אחרי גיל פנסיה ברדיו הציבורי של איטליה וקורא למוסליני פשיסט? זה פשיזם. אתה מבין כמה חרטה יש פה? כמה אפשר, כאילו, כמה אפשר לבוא ולומר דברים שאין להם קשר למציאות? אנחנו באמת, גם עצם האשמה, אני לוקח את זה ממש אישית. האם ראש הממשלה שבאמת ראה את המגפה הזאת מהרגע הראשון קיום קיומי ממש, אפשר להגיד שהוא אשם במתים? הצורה הזאת שבמאשימים אותו, זה מכוער, זה לא נכון, זה, אבל עם הפשיזם זה בכלל גמר אותי, אבל זו דעתי. קוראים לזה טקס, זה טקס הורדת המסכות של התקשורת הישראלית, שעכשיו היא פשוט באיזשהו ממציאה את עצמה מחדש, וללכת על הספורט, מי יהיה המראיין שידברו עליו הכי הרבה, ולא על ראש הממשלה ועל החיסונים, כי די, כמה אפשר כבר לשמוע חיסונים והסכמת שלום. אז מה עושים המראיינים? הם מדברים הכי מג'ויף, הכי מגעיל, הכי בוטה, כמו שהם לא מדברים לאף אחד. ואני חדש לך משהו, אראל. אנחנו עיתונאים, ואני יודע כמה חשוב לך מאוד מקצוע העיתונות, ואני יודע כמה אתה עושה אותו מצוין, ואני אומר לך שאנחנו שנינו בעד לשאול שאלות קשות, ולא להרפות, ולהתעקש, ואנחנו עושים את זה, עושים את זה הרבה. אבל פה יש משהו אחר. כי לא עושים את זה לכולם. בוודאי. זה הדבר הכי מרכזי. תשמע איך נשמע רעיון של אריה גולן עם מירב מיכאלי. אוי, יאיר לפיד. זה עולם אחר לגמרי. וזה פשוט, אתה יודע, עוד פעם תקשורת שבעיקר עסוקה בעצמה. אני מסכים, ואם אנחנו מדברים על תקשורת שעסוקה בעצמה, זה אותו תחקיר, אפילו אני לא רוצה להגיד עליו מג'ויף, פשוט תחקיר, פייק, פייק הלך, תקשיב, איך אומר על זה מינון? הפייק על התחקיר, ותראה מה עושים מזה ביאיר לפיד, אורנה ברביבאי, היום, תראה את הסרטון שלהם, בוא נראה. זו קריאה אחרונה בהחלט, לוועדת חריגים לכניסה לארץ ישראל. חתמת על אישור נאמנות לנתניהו? מאושר לך, כנס לקלפי. אתה יודע מה מדהים בקטע הזה? מה מדהים? אתה יודע מי המצולמת? האלופה הראשונה בצבא ההגנה לישראל לדורותיו. האלופה הראשונה. תגיד, מה קורה להם כשהם יוצאים? לא, אגב, נדמה לי שגם אחראית הטענות על זה, על כאילו, על הגדלת מספרי החרדים בצבא ושינויים. תשמע, מה? זה מביש. כן, אתם לא, אין, נעלם בשביל ה-25 שניות האלה שירו אותך בטלוויזיה, נעלם לך כל האינטגריטי, כל מה שעברת עליו 40 שנה, הכל השווה ללכת לזבל כדי לעשות את זה, עקיצה טיקטוקית בזויה, באמת, זה כל כך, אתה יודע. אבל אלה בחירות, ואחר כך כולם מסתדים, ואני אומר, כאמור, יש לנו תוכנית קדושה, בואו נראה מה יש לנו היום. בסיפור המרכזי, פסיקה דרמטית של שופטי בגץ מכירה בגיורים רפורמים וקונסרבטיביים בישראל. זעם בימין על החלטת בית המשפט. פקה פקה, ששה ששה. ראש הממשלה נתניהו תקף את התנהלותה של חברת הכנסת יפעת ששה ביטון מתקווה חדשה. גדעון סער לא נשאר חייו. מיד, רעיון עם מועמד המפלגה, דני דיין. תיעוד בלעדי לערוץ 20, מרדפים מסוכנים ועבריינות כבישים. המאבק של המשטרה בפשיעה בחברה הבדואית בנגב. גם מלכוד החזרה לכיתות, לקראת החזרת מערכת החינוך לפעילות מלאה, חשש מהדבקה המונית במערכת החינוך ומשכנות שלמות שיכנסו לבידוד.
הסיפור המרכזי מתחילים. שוב ערב טוב צופות וצופים, ערב טוב יהודה שלזינגר. ערב טוב אראל סגל. וערב טוב לדני דיין תקווה חדשה. נדמה לי שאפשר, שלום שלום, ערב טוב, נדמה לי שאפשר להפחיד בהחלטה הדרמטית היום של בית המשפט העליון, של בגץ, בנוגע לגיור, הכרה בגיור רפורמי וקונסרבטיבי בישראל. שמענו התבטאויות של לפיד, של ליברמן שתומכים בהחלטה, שמענו מפלגות דתיות, כולל גם אגב בנט ושקט שמתנגדים להחלטה ומדברים על חקיקת חוק, מה עמדתכם בנושא? אני חושב שזה רע שבגץ מקבל החלטות במקום הכנסת. וזה קרה, צריך לומר את זה ביושר, בגלל שבמשך 15 שנה הממשלה התחמקה מלקבל החלטה. הבגץ הזה שניתן היום פסק הדין לגביו, הוגש לפני 15 שנים. כולם ידעו שאם לא תהיה חקיקה, בגץ יפסוק. ככה שבאמת קשה הפעם לבוא אליו בטענות. וכולם ידעו גם מה יהיה פסק הדין. אגב, אני לא בא בטענות, אני שואל אותך, אתה יודע, על העמדה. אז אני אומר, עכשיו תראה, לפני כמה שנים סוף סוף ראש הממשלה עשה מעשה ומינה ועדה שתגבש חוק בנושא. העמיד בראשה את משה ניסים, שר המשפטים לשעבר, שר הצער לשעבר, חבר ליכוד, יהודי אורתודוקסי, שומר תורה ומצוות, בנו של הראשון לציון, הרב יצחק ניסים, זכר צדיק לברכה, המסקנות הוגשו לפני שלוש שנים. אבל מר דיין, תגיד, החרדים כבר אומרים, אנחנו, הנה תנאי ראשון, לחוקק את חוק עוקף בקט, חוק פסקת התגברות על הדבר הזה, מה איתכם, אתם בעד? תראה, אנחנו לא נחוקק פסקת התגברות רק לנושא הזה, אנחנו תומכים בחקיקה חוק יסוד החקיקה. שבמסגרתו תהיה פסגת התגברות. אנחנו לא חושבים שרק בגלל הנושא הזה. אבל על הנושא הזה, תראה, אני מסכים איתך שהתפוח אדמה הלוהט הזה בא לפתחו של בגץ, ובגץ עכשיו מחזיר אותו לכנסת. ובסופו של דבר, הכנסת הבאה... הוא יחזיר אותו כמה פעמים. הוא יחזיר אותו לכנסת, תראה, הרי צריך לומר, גם במתווה ניסים, הסיפור הוא שגם מתווה ניסים היה בטח מעורר סוג של עתירה, כי מתווה ניסים אמר להקים רשות גיור, אבל אורתודוקסית. נכון, אבל היא הייתה בחקיקה. אני לא, אבל דני, אגב, אומר השופט סולברג למשל. הוא אומר, תחזרו לחקיקה. תחזרו לחקיקה, הוא רצה לתת שנה. שער השופטים. אבל אני שואל אותך, בגלל שהקונסטלציה הפוליטית, אני חושב, מאוד מאוד משתנה פה, כי אנחנו הולכים, אם עד לפני רגע, עד לפני 10 דקות, לא 10 דקות מטאפוריות, הרעיון הזה היה ביבי לא ביבי, ואיך הימין נאבק בתוכו, עכשיו יש את הסיפור הזה, ואנחנו רואים חלוקה מוחלטת, אתה רואה איפה לברמן, ואיפה לפיד, ומה הם אומרים. שואל אותך דווקא בגלל שאתה אדם, אתה יודע, גם התקרבת לרפורמים וקונסרבטיבים. אני קראתי לכל היהודים. לא, בסדר, אתה יודע, לצורך העניין. איזשהו סוג של יהודים. לא, זה לא היה אמירה כן בו. אני גם הייתי, התקרבתי מאוד, אפילו לנצי סתם. זה לא הייתה אמירה להליב. בסדר. אז אני אומר, אנחנו חושבים שמתווה ניסים הוא בסיס הגיוני מאוד לדיון ולחקיקה. כשנקים את הממשלה, אנחנו ניקח את מתווה ניסים, את הדוח שהגיש שר המשפטים לשעבר משה ניסים, נשב איתו, נשב עם כל הצדדים, וניזום חקיקה. מה שאומר אבל שאתם תהיו בצד של החרדים, נכון? לא בצד של לפיד. תראה, פה יש כבר את ההתנגשות הראשונה. מתווה ניסים, לצערי הרב, וזאת אולי ההוכחה שיש בו משהו, נדחה על ידי שני הצדדים. הרי למה הוא לא חוקק? נכון. הוא לא חוקק כי החרדים מתנגדים לו, הוא לא חוקק כי הרפורמים והקונסרבטיבים מתנגדים לו. זאת אולי ההוכחה שהמתווה הוא טוב. אני שומע שהרב דרוקמן תומך בו, עם שינויים מסוימים, אז בקצור צריך לשבת סוף סוף, שמישהו תהיה מבוגר אחראי. לא, אבל אתה אומר, אתה, תקווה חדשה, שאתה מייצג אותה כרגע פה באולפן, שנייה, אני מחדד את השאלה, בעצם גם אם היא לא תלך את כל האקסטרה מייל עד לחרדים, ונגיד לבצלאל סמוטריץ', עדיין אתם אומרים, במדינת ישראל גיור יהיה גיור כהלכה אורתודוקסית. שוב אני אומר, המתווה של משה ניסים, אנחנו לא ניכנס לכל פרטיו, הוא גיור אורתודוקסי. הוא כולל לא רק גיור, הוא מתווה כוללני. שמספק גם חלק מהדרישות של הזרמים הליברליים, של הרפורמים והקונסרבטיבים, אבל בגלל זה מתנגדים אליו החרדים. מתנגדים כי זה מוציא את המונופול מהרבנות. אני חושב שהוא בסיס טוב לדיון. אני לא יכול להתחייב שאנחנו נחוקק את מתווה ניסים ככתובו וכלשונו, אבל אני כן יכול להבטיח לכם שראש הממשלה גדעון סער ייקח את הנושא הזה, יאחוז את השור בקרניו, ולא יתחמק במשך 12 שנה, כפי שנתניהו עושה. בוא נעבור באמת קצת לפוליטיקה. תגיד, איך אתם רוצים
לקבל את רשות הממשלה כשאתם מדממים במנדטים מדי שבוע? א', לא מדממים מדי שבוע, אנחנו יציבים. התחלתם 22, היום כבר 13-14. אנחנו יציבים, אנחנו לא מדממים כבר... איך מתכננים לכבוש את רשות הממשלה עם 13-14 מנדטים? אז ב-24 למרץ אנחנו נראה כמה מנדטים יש לנו, ולפי זה נחלקל את מעשינו. אנחנו מעריכים, אפשר להתווכח להערכה הזאת, אני יכול להאמין שאתה לא שותף לה, אבל אנחנו מעריכים שכשנגיע לישורת האחרונה, התמונה תהיה מאוד ברורה. או נתניהו, שאם יקבל 61 מנדטים יחד עם בנט, הוא יהיה ראש הממשלה, אין בזה שום ספק, או שהוא לא יקבל 61 מנדטים. כיוון שממשלה בראשות לפיד ירדה מן הפרק אחרי שנפתלי בנט הציר מה שהוא הציר, הציבור יבין שאנחנו היחידים שיכולים להקים ממשלה, לא בגלל שאנחנו לא מפסלים על ידי החלפת. זאת אומרת, אתה מדבר על ממשלת רוטציה בין גדעון סער לנפתלי בנט. לא, מי אמר רוטציה? אני לא יודע. למה שנפתלי בנט ייתן לכם את המנוחה? תגיד לי כמה מנדטים בנט יקבל, תגיד לי כמה מנדטים אנחנו נקבל. אבל דני, הרשו לי לקלקל את חגיגת... זה לסבתא יוגבלים, אנחנו נראה את התוצאות. אתה יודע מה אני נותן לך? נניח אתם מרכיבים ממשלה, בסדר? צורך העניין, הבאתם מספר מנדטים, הבאתם 20 מנדטים. אוקיי, אני הולך איתך הכי לארד שאפשר. עדיין אתה תצטרך לבנות קואליציה. בוודאי. נכון. ובקואליציה הזאת אתם לא תוכלו, אתם אומרים שאתם מפלגת ימין מלא. אתם תצטרכו לשתף פעולה עם מפלגות... אנחנו מפלגת ימין מרכז. ימין מרכז, אוקיי. יש אצלנו גם אנשי מרכז. ראיתי היום התבטאות מאוד מצערת של אחד מהמועמדים של ימינה, שדיבר בצורה על חברת הכנסת שאשה ביטון, כאילו היא שמאלנית, שזה כמובן קשקוש מוחלט, ואני מאוד מצר על הסגנון הזה של האיש מימינה, אבל כן, שיקלי, המועמד מספר 5. אז אני שואל, לא, אבל אני עוד כמובן מצר הרבה יותר על סגנונו של ראש הממשלה. תראה, אי אפשר לעבור על רעיון כזה בלי להתייחס למה שקרה היום. בבקרה, אני מסכים איתך בעניין אריה גולן והפשיסט, זה היה פשוט בלתי מקבל על הדעת, לחלוטין לא במקום. אבל אחרי שאמרנו את אריה גולן, בכל זאת ראש הממשלה הוא אדם קצת יותר חשוב מאריה גולן. אגב, הגיל, אתה הדגשת את הפנסיונריות של גולן. לא, כי זה השירות הציבורי. לא, השירות הציבורי, אני מניח שבאיטליה, של השירות הציבורי היו מחותכים את ה... לא, זה לא גילנו. אני גם מתקרב לגילאים. אני אמרתי, החלתי לו בעצב... אני גם מתקרב לגילאים האלה. דני, בוא נדייק, אני בכוונה רוצה להגן. לא, זה היה על עניין השירות הציבורי באיטליה. עכשיו אני רוצה להגיד לך, האמירה של ראש הממשלה היום הייתה חמורה משלוש סיבות, וכל אחת חמורה ממשלתה. הראשונה, הסגנון. תשמע, אם הבת שלי, כשהייתה בת 5, הייתה אומרת פקה פקה, יוני יוני, על איזה חבר שלה, אני הייתי מעביר אותה סדרת חינוך. אני התביישתי שראש ממשלת ישראל מדבר ככה, אני לא אגיד גם על קואליציית סבל, תת רמה. הדבר השני, הוא השקר שהיה פה. כן. הוא אמר ש... פקה פקה ששה ששה, וכולנו מבינים למי הוא התכוון, מתנגדת לחיסונים. שקר מוחלט. שקר מוחלט. לא, רק אמרה... שין ופרד. ידידי דני, אם אני עדיין ידיחה, ברעיון, בשאלה הראשונה לגבי החיסונים, ברעיון בוויינט היא אמרה שהיא תתחסן, רק אחרי שהיא תבין אם החיסונים האלה בטוחים ויעילים. דוקטור ששה ביטון התחסנה וקוראת לכולם להתחסן. זה לקח זמן. היא רק אומרת שיכול להיות שגם בדיקות שליליות יכולות לתת לאנשים. לא, היא אמרה דברים ברורים למשך הזמן. אבל כשראש הממשלה אומר, היא מתנגדת לחיסונים, הוא יודע שהוא שקר. והדבר השלישי, שהוא חמור לא פחות, הוא העובדה שדוקטור שאשא ביטון הודרה מכל סמכויותיה, ועדת הקורונה הפכה בעצם לוועדת חסרת שיניים, ביולי... עוד לפני זה היא הספיקה למנוע נכון, יהודה, לא מהדברים, זה לא נכון. אתה יודע כמה הלוגים היו אז? הרי זאת הייתה תשובה לשאלת ה-6,000 נפטרים. אז היו 400 נפטרים, זאת אומרת, מעל 500, 5,500 לא קשורים ל... עכשיו, אני אגיד לך אבל עוד נקודה אחת, ואולי זאת המרגיזה ביותר, אם כי קשה להחליט מה מרגיז יותר. הרי מי שעושה צרות לנתניהו עכשיו ולממשלה בכנסת, זה יעקב אשר מיהדות התורה. אבל יעקב אשר הוא גבר, אשכנזי, חרדי. אז הוא לא יגיד פקה פקה אשר אשר. ישראל הראשונה ממש החרדיות שלו. הוא לא יגיד פקה פקה אשר אשר. הוא אמר את הביטוי המיזוגני, הגזעני, הנוראי הזה, פקה פקה אשר. הנה, אני שומע ואתה יודע מה, אולי אתה צודק לגבי הסגנון. אני שואל אותך שאלה, אתה מזדהה עם דברי בני בגין, שעדיפה ממשלת שמאל על ממשלה נוספת ברשות נתניהו? אני לא בטוח שהציטוט הזה... לא, זה שהייתה כותרת כזאת, אני גם הרבה פעמים שמו לי כותרת, אפילו במרכאות על דברים שלא אמרתי. אנחנו חותרים למשלת אחדות.
כן. נכון? אנחנו חולטים, לא בדיעבד, אנחנו חותרים לכתחילה לממשלת אחדות, וממשלת אחדות לא כולם הם אנשים שנמצאים עין בעין בכל הדברים איתנו, ואנחנו אכן מתנגדים לממשלה, בשביל זה קם, לממשלה נוספת בראשות. ולכן היה נכון, אתה צדקת לגבי הביקורת, באמת, אולי הדברים שאמר היום ראש הממשלה, אפשר הרבה הזדהו איתך בסגנון, אבל אתה מתראיין לעיתון בחול, עיתון אמריקאי, ואתה אומר שראש הממשלה נתניהו והשגריר בארצות הברית, רון דרמר, פגעו ביחסים בין ישראל למפלגה הדמוקרטית. ואתה היית בעצמך דיפלומט. אני לא חושב שטיימס אוף ישראל הוא עיתון אמריקאי. אבל זה בתרגום, הדברים הגיעו באנגלית. אתה יודע מה, אני מתנצל, הטיימס אוף ישראל רעיון באנגלית, אבל אמרת את הדברים האלה. אני התראיינתי בעברית לעיתונה ישראלי, ואמרתי את הדברים שהם נכונים, מה אפשר לעשות? שראש הממשלה פגע ביחסים, ורון דרמר בשגריר? לא, זה לא מה שאמרתי שפגע ביחסים. אמרתי שהם נתפסים, אולי אפילו אספתי בצדק או לא בצדק, זאת עובדה, בעיני המפלגה הדמוקרטית, כחברים נושאי כרטיס חבר במפלגה הרפובליקאית. אפשר להגיד שזה היה נכון, אפשר להגיד שזה לא היה נכון בתקופת טראמפ, אבל זאת עובדה. העובדה היא גם שגדעון סער מגיע, ואני בהחלט מתכוון לעזור לו בעניין הזה, יגיע לראשות הממשלה בלי המעמסה הנוספת הזה. דני, איזה שר אתה רוצה להיות? ממש לסיום. אני לא הולך להיות סער. למה הוא מחלק פה שרים, מיניסטרים? הנה, עוד מעט אתנו. יושב ראש ועדת קורונה, מתאים? אני נכנס... הממונה על מתווה ניסים, הממשלה הבאה. מעבר לכל הדברים, יש שני נושאים שאני חשובים לי במיוחד. אחד זה יחסי החוץ, כולל יחסים עם ארצות הברית, והנושא זה יחסים עם יהודי העולם, על כל זרמיהם. דני דיין, תקווה חדשה, תודה רבה שבאת לאולפנינו, אתה ראית, הנה מנראיינים, חייב לומר, אנחנו מנומסים, למרות זה, אתה יודע, לא חייבים להיות גסים אחד לשני. נעמתם לי מאוד, רבותיי. תודה רבה, דני. תודה רבה, ושלום לחבר הכנסת אריאל בוסו, שס. שלום, ערב טוב וערב עצוב. לך ולצופים ולמאזינים. אני יכול להסכים איתך, אבל השאלה הפוליטית, מה זה אומר? האם הבחירות הללו, כמו אני דיברתי פה עם שלזינגר לפני השידור, אמרתי, הבחירות עברו מרק ביבי, ביבי כן, ביבי לא, גם לשאלת חקיקת החוק מיד אחרי הקמת הממשלה הבאה והכנסת הבאה. אני חושב שהיום בג"ץ הניח את קווי היסוד של הממשלה הבאה שתקום בכל אופציה. אני חושב שמדובר ביום עצוב באמת למדינה יהודית, מדינה יהודית ודמוקרטית שצריכה להיות כאן. אני נמצא פה על רקע של כיכר הבימה בתל אביב. לילדיי, אני לא אצטרך לעשות מגילת יוחסין בשביל שיתחתנו עם יהודים קשרים מתוארים. חבר הכנסת בוסו, אתה שומע אותי? אני רוצה לשאול אותך, אם זה נושא כל כך חשוב וכל כך בהול, כן, שומע. איפה הייתם כל התקופה הזאת? איפה הייתם? אתם המפלגות החרדיות... בנושא שכל כך קרוב לדמכם, הייתם אמורים לקדם את הנושא הזה. מה עשיתם ב-15 השנה האחרונה? אני לא שמעתי את השאלה, יהודה. שואל שלזינגר, אני אתרגם את שלזינגר, שלא שמעו אותו, הוא שואל, אם הנושא כל כך מהותי וחמור, והנה הוא ישפיע על הבחירות, איפה הייתם ב-15 שנה האחרונות, או איפה הייתם אחרי שהשר ניסים? אתה יכול לסדר את ה... לסדר את ה... בואו, שנייה, תעבירו אלינו את השידור, סדרו את זה שם, בינינו. בקטנה, זה חתיכת תפוח אדמה לוהט שנופל לרגע. תגיד, באיזה קטע, שנתניהו נגיד רוצה להעביר תקציבים עכשיו, והיועץ מזהיר אותו מכלכלת בחירות, שמכל עכשיו החלטה שעולה מדברים על זה שזה שיקולים פוליטיים, באיזה קטע בגץ בא, ושלושה שבועות לפני בחירות, מכניס עוד נושא ל... אני... היה 15 שנה? איפה הוא היה 15 שנה? זה גם נכון. הוא איתנו על הקו. למה הטיימינג? מה קשור עכשיו? הנה, הוא כבר איתנו על הקו. יש לך הסבר בינתיים? אין לי הסבר. אני חושב שזה אחר... אתה יודע את מה לדעתי. אני חושב שבמידה מסוימת ההחלטה הדרמטית הזאת של בג"ץ היא החלטה שצריך להכריע המצביעים בין חוק השבות לבין אי חוק השבות. למה אני אומר את זה? למה אני אומר? אם לא תעשה תיקון פה... אתה יודע משהו? אתה אדם מסכים מדי. את האזרח... אבל האזרח צריך להבין דבר אחד. במיוחד בתקופת קורונה, במיוחד מערכת בחירות. רגע, כי אני לא הסברתי את זה טוב. זה לא מעניין אותו. שנייה, זה כן מעניין אותו, כי הוא צריך לחשוב מה יקרה מחר, יקימו בית כנסת רפורמי בדרום תל אביב, ומתחילים לגייר, שוב, אל תזה, אתה מגייר אנשים, והם זכאים ליהודים עם אזרחות. יש אנשים עם ילדים בבית, יש סייעות שמדביקות. זה מאוד מעניין אותם, מאוד מעניין אותם. זה לא מעניין אותם, זה לא מגיע בכלל בשיח הזה. לדעתי כן, אם לא אכפת לך ממדינה יהודית, כי היום אכפת. היום, אני אומר, אני חושב,
כן, סליחה. בכבוד. לא, לא, סליחה. אני אומר שאנחנו הופכים את זה כאילו לנושא, זה נושא חשוב, זה נושא מהותי, אבל להגיד לך שאת האזרח הפשוט, את העומרי בן 27 מתל אביב, שזה יעניין אותו שעכשיו הוא צריך לחשוב, האם הוא תקווה חדשה, או אם הוא בנט, האם זה פסקה... אח שלי. זה לא מעניין אותו, יש לו ילדים בבית, יש לו קורונה, הוא רוצה ללכת להופעות, הוא רוצה לחזור לשגרה, הוא רוצה לקנות בסופר, הוא רוצה ללכת לבית קולנוע, זה מה שמעניין אותו. יפה, אז אני אומר לך שאני, גם חוק יסוד כבוד האדם וחירותו, אף אחד לא הבין את המשמעות שלו, מה שבגץ שם פה, זה התחלת הסוף לחוק השבות, זו דעתי, ולכן המערכת, תהיה ראית, חייבת להתייחס אליו. חבר הכנסת אריאל בוסו, שומע אותנו עכשיו? כן, שומע, אריאל ויהודה. יהודה שואל, הנה יהודה תשאל את זה שוב. אני שואל, אם זה נושא, פתחת באמת בפאתוס, ביום עצוב למדינת ישראל, אם זה יום כל כך עצוב, איפה הייתם 15 שנה? למה לא טיפלתם בדבר הזה? זה הרי היה בידיים שלכם. יהודה, היה עד לפני תקופה לא ארוכה, הייתה החלטת בגץ, היה גיור שמוכר, בגץ לפני מספר חודשים, קבע החלטה מסוימת שצריך להפריד וצריך להכיר כן, וביקש להניח חקיקה. חבר הכנסת רבל בהורתו של יושב ראש השר דרי, הניח חקיקה בנושא, אבל הממשלת קופוזיציה האחרונה עם כחול לבן לא נתנה להניח באמת את הצעת חוק המדוברת. אבל צריך להבין שרפורמים וקונסרבטיבים זה לא יהדות אמיתית. אני לא חושב שבגץ יכול להחליט שאפשר להיות שופט בלי ללמוד לימודי משפטים. זה עוד לא קרה. אבל בגץ כן יכול להחליט מיהו יהודי ומי נקרא יהודי בלי גיור כזה או אחר, בניגוד לרבנות. למה בגץ מתערב בדברים שקשורים לרבנות? כי חבר הכנסת בוסו, כי בגץ אומר לך, אתה בתור הריבון, אתה בתור המחוקק, תחליט. אם תחליט שאתה מקבל את זה, שרק הרבנות מגיירת על פי ההלכה, או נניח את מתווה ניסים על פי ההלכה, זה דבר אחד, לא תחליט הכנסת. אבל גם בלי שאני אחליט, למה בג"ץ צריך בכלל לחשוב שיש אב האמינה, שגיורים, שהם לא מוכרים על ידי הרבנות הראשית, שהיהדות שניתנה לנו מאז ומתמיד בהר סיני, זה יהדות אמיתית. אמרתי לך, אני לא דואג על הילדים שלי, שבאמת התחתנו עם מי שצריך. אני לא מתווכח איתך, אבל ההתבוללות שתהיה במדינת ישראל. אבל בג"ץ, ואומרים את זה גם לדעתי, גם השופט סולברג. בג"ץ לא צריך, אבל יש... מה הוא היה אמור לעשות? עתרו לו, אני שואל אותך, עותרים אנשים לבגץ, אנשים שהתגיירו בגיור רפורמי. שישלח אותם לרבנות. הקונסרבטיבי. אין גיור אחר. בגץ אומר, לא, אבל הוא אומר, אני מדינה, הוא אומר, אני מדינה דמוקרטית, ככה הוא אומר, יש לי את חוק יסוד כבוד האדם וחירותו, ועל פי חוק יסוד כבוד האדם וחירותו, וכל הדברים, כל הערכים של בגץ האוניברסלי וכו', אם אתם לא מחוקקים חוק, אני מכיר גם ברפורמים ובקונסרבטיבים, וזה הסיפור, הסיפור מופנה לכנסת. אתה עוד פעם מראה נחמד, ואני עוד פעם רוצה להקשות על חבר הכנסת בוסו, זה לא הפעם הראשונה שאתם מתמאמים, היה לכם את חוק הגיוס, היה לכם את מתווה הכותל, יש לכם את הדבר הזה, אתם בשלטון, הייתם בשלטון הרבה זמן, אתם לא מטפלים בדבר הזה, ואז זה מגיע לבגץ, ואז אתם מתבכיינים על זה. אז או שאתם שולטים, או שאתם משאירים את ה... עוד הפעם, אבל שים לב עוד הפעם, אתה אומר, ואתה יודע מה, נגעת עכשיו מתווה הכותל. בגץ מביא לפתחנו בעיות שהם לא אמורים בכלל לעלות לדיון, הוא צריך לדחות אותם על הסף ברגע שמדיינים. אני לא מן הכותל, לא ניתן היום, הכותל ניתנו מאז ומתמיד, בתורה אחת, ביהדות אחת, ואומר לך עכשיו, תחוקק חוק בשביל שאני צריך לתת לעוד זרמים שהם לא מוכרים בכלל ביהדות, ועכשיו אני צריך להתמודד עם משהו שזה ממשלה מורכבת, ואחר כך זה נמשך שנים. אותו דבר הוא עושה לי בגיורים, אותו דבר הוא עושה לי בדברים שהם לא צריכים לבוא לפתחו. אני חושב שבגץ מלכתחילה, אני צריך לגלגל את כל מי שמבקש, להגיד להם, רבותיי, יש פה רבנות הראשית לישראל, תצמדו לגיורים של הנקודה. בוסו, לסיום, זה בדיוק תגיד, הנקודה. זה, אם גדעון סער בא ואומר לכם, אני נותן לכם את זה, אתם הולכים איתו? אני, אתה יודע, עכשיו ריאנת את דני דיין, שרק לפני פחות בשבועיים הוא אמר שהיחס לרפורמים בממשלה בראשותו של גדעון סער יהיה אחרת. אז תסביר לי אתה, איך הוא יוכל מחר להתמודד עם גיורים שלא מוכרים על ידי הרפורמים, שאולי הוא גם ידי נתמך בהם, אני לא יודע אם כלכלית או ציבורית. אז הוא סותר את עצמו מיני הובה. גדעון סער לא יכול לתת את זה בגלל המורכבות של הדעות, רק בנימין נתניהו יהיה מחויב, לא שאנחנו נבקש ממנו, הוא יהיה מחויב, זה יהיה תנאי לכל זה. לא יהיה לו ברירה, גם אם תראה, צריך לומר, בנתניהו ברח מזה, המסורתיים בשורה, ועכשיו גם כל הסיפור הזה, כמו שאני אומר לכם, הוא הופך להיות התפוח אדמה הלוהט של הבחירות, וכולם יצטרכו להחליט איפה הם נמצאים. אין שום ספק. כולם יצטרכו להחליט אם הם רוצים מדינה יהודית אמיתית או מדינה רפורמית. זה בדיוק הנקודה. ותמיכה בממשלות ובממשלת ימין אמיתית בראשות נתניהו, רק היא תשים קץ לנקודות הללו. חבר הכנסת אוריאל בוסו, ש"ס, תודה רבה לך, אדוני.
תודה, בערב טוב. ועכשיו אנחנו עם אפרת פינקל, הכתבת הפוליטית שלנו, ערוץ 20, אז המערכת הפוליטית באמת התעוררה, מבינה מה עומד בפתחה, מה עומד בפתחה? ערב טוב, בהחלט. תראה, מי שעלה פה על השולחן הדיונים זה בעצם המפלגות החרדיות, מדובר בהחלטה של בג"ץ מאוד מאוד דרמטית ביחס לתפיסה החרדית את המדינה. מה שקורה שאם עד היום הנושא המשפטי היה נורא ברור שמדובר בין חלוקה של מחנה ימין למחנה שמאל, פתאום נורא ברור שמדובר פה באמת בעניין דתי, בצביונה הדתי והיהודי של המדינה, והמפלגות החרדיות לגמרי בתגובה מאוד חריפה על העניין. שמעתי גם, כפי ששאלתם את חבר הכנסת בוסו, אמר לי באופן אישי חבר הכנסת פינדרוס, זו עכשיו השאלה של הבחירות. אם גדעון סער רוצה שנלך איתו, שיבוא ויגיד בצורה מאוד מאוד ברורה, אני הולך להיות עם החרדים עד הסוף בעניין הזה. אם יש, אגב, יש את חבר הכנסת גפני וליצמן מיהדות התורה, מבהירים שהם ידרשו את פסקת ההתגברות כדי לעמוד בפני האקטיביזם השיפוטי שפוגע בהמוני יהודים ומאיים לקרוע אותנו מבפנים. בלי זה לא ניכנס לשום קואליציה. מה שההחלטה הזאת של בגץ בעצם גרמה לזה שעכשיו הנושא של בחירות, אם עד עכשיו אולי היינו קואליציית רק ביבי רק לא, רק ביבי רק לא ביבי, עכשיו יש מחנה רפורמים בעיקר, ומחנה בגת. דרך אגב, היא בעיקר מהירה. היא מהירה את קמפיין יהדות התורה ואת הקמפיין של ש"ס, שעד עכשיו דרך אגב לא התחילו בכלל, ועכשיו יש להם עוד איזו שאלה, אם כי עוד פעם, סליחה שאני עוד פעם מחבט המים, יש לציבור החרדי הרבה מאוד מה להתעסק בו במערכת הבחירות הזאת. הם הולכים על הסיפור של הקורונה. אבל בג"ץ שם להם, אבל כפרה, אבל בג"ץ, סליחה, כפרה בחדשות. זה בסדר גמור. לא, אבל אני אגיד לך, אבל בג"ץ, אתה צודק, לכאורה אתה צודק, וזה הדברים וכולי. אבל מכיוון שההשלכות של הפסיקה הזאת הן משמעותיות לעתיד, הן משמעותיות לא רק לה, הן משמעותיות לגיור במדינה, לחוק השבות, אבל זה לא משנה פוליטית. החרדים ילכו עם נתניהו. לא, אבל זה פה, לא. זה בוגם, תראה, תכף נדבר עם ברדוגו והוא יגיד לך, הסיפור המרכז זה לא החרדי ונתניהו שזה ברית סוליד, מה קורה לפיד וליברמן מול בנט וסער, וברור שהעבודה ומרץ ילכו עם לפיד, אם הם יצליחו להזיז את נתניהו, לא חוק הגיור, לא מתווה הכותל, וגם לא 14 פייזרים, לא נוכל את כל האייטם. כן, אפרת, חשוב באמת להבין שהסיבה שזה נהיה כל כך דרמטי ודומיננטי בקמפיין של המפלגות החרדיות היא העובדה שבאמת אולי יש טיפונת תסכול סביב המפלגות, סביב ההתנהלות בנושא הקורונה. הנושאים האלה הם באמת ליבת היהדות, מוכיחים שהם גוררים בחזרה את המצביעים הביתה. אני רוצה אגב שנראה את תגובתו של שר הפנים יורש השר ידרי ואת חבר הכנסת משה ארבל משס. בבקשה. לצער לי על הפסק דין הזה, זה פסק דין שקורע את העם, ואני מבטיח, הבטחה, שלא תוקם ממשלה הבאה שש"ס תשתתף בה, אלא אם כן יתוקן החוק שרק גיור ממלכתי כפי שהגשתי בממשלה, ואני אקדם את זה, ממשלה הבאה שתקום, תצטרך לחוקק את החוק הזה, שרק גיור ממלכתי יוכר במדינת ישראל. פסיקת בית המשפט העליון מהיום מלמדת על ניתוק מוחלט של שופטי ההרכב מהמשמעות של מדינה יהודית ודמוקרטית. הכרה בגיורים רפורמיים משמעותו שכל מסתנן אריתראי מדרום תל אביב יכול לקחת רבי רפורמי כמה שקלים ולקבל אזרחות ישראלית לפי חוק השבות. היא החלטה הזויה, משוללת כל היגיון. הנחנו כבר על שולחן הכנסת הצעת חוק לגיור ממלכתי. רק גיור ממלכתי יוכר במדינת ישראל. כן. תודה רבה אפרת פינקל, ואנחנו ממהרים לברדוגו בתל אביב. יעקב, שלום לך, ערב טוב. ערב מצוין, אראל. נו, מה אתה אומר? גם בעיניך להחלטה היום של בגץ יש משמעות דרמטית על הבחירות, או שכמו ששלזינגר סובר, יכול להיות שזה לא מספיק יעניין את קהל המצביעים וזה לא ישחק. תראה, זו התערבות בוטה במערכת הבחירות שאנחנו כבר עדים לה של כל מערכת המשפט. יש לנו את המנעולן מנדלבליט שנועל את הממשלה פעם אחר פעם. היום הוא מצא עוד מנעול אחד לגבי 50-45 אלף חיסונים, אז הוא נועל את מדיניות החוץ של ישראל. ועכשיו יש לנו את המנעולנים, את הלורדים מבית הלורדים שם על הגבעה. כבר זה לא, אי אפשר לקחת את זה. יש לנו מערכת בחירות עם שתי מפלגות חזקות, אולי החזקות ביותר שמעורבות בתוכם, המפלגת הפרקליטות ומפלגת השופטים. ואנחנו נמצאים בהילוכו, אני לא יודע מה אמר שלזינגר, אבל אם הוא חושב... אני אגיד לך, ברדוגו, אני חושב שהסערה הזאת סביב סוגיית גיור, היא לא משהו שהוא game changer במפה הפוליטית, אני לא חושב שאת האזרחים זה משנה, זה לא יעיר את 300 אלף המתלבטים, זה לא ישנה את תשעת המנדטים שנתן היום לחפש, זה סערה טובה ליום יומיים, את הציבור הכללי,
אני לא חושב שזה... ואני, ואני יעקב כדי... הוא עסוק בקורונה, בלימודים, בבתי קולנוע, במסעדות. שם הוא עסוק. תשפוט בינינו, יעקב. ואני אומר, ההשפעה הזאת, אני לא יודע להמצביע שנכנס לקלפי, אבל זה בהחלט ישפיע על הרכבי הקואליציה בעתיד. כי שום מפלגה חרדית לא תוכל לשבת בממשלה שמקבלת את פסיקת בגץ בלי תיקון של החוק. הכיבוש של 1992, הכיבוש של אהרון ברק, הוא נועד אך ורק בעיניי למשימה אחת מרכזית, האם ישראל תהיה מדינה יהודית או מדינת כל אזרחיה. אם אתה רוצה להבין את שורש כל הוויכוח הגדול, את שורש כל המלחמה של אהרון ברק, ניצול שואה, כן? שרוצה בישראל מדינת כל אזרחיה או מדינה יהודית, זה בעצם הוויכוח הגדול. לכן אני בצד שלך הראל על מלא מלא, לא רק לגבי הקואליציה העתידית, גם לגבי ההווה. אם הימין, אם המערכת השמרנית הישראלית תדע להציב את הוויכוח בין מדינה יהודית לבין מדינת כל אזרחיה, שזה בעצם החלטת בגץ, החלטת בגץ היא צעד גדול, אולי 5 צעדים קדימה, כדי לייצר פה מדינת כל אזרחיה, וכדי אולי לייצר, תראה, אם אני, כל המסתננים בתל אביב וכל השבחים יכולים תמורת כמה מאות דולרים להיכנס אצל הרב קריב, לעשות גיור מהיר, והנה הם יהודים לכל דבר ועניין. אני חושב שזאת תהיה טעות גדולה מאוד של הימין השמרני, לא להפוך את זה לסוגיה בשתי הדברים, גם בסוג המשילות המשפטית, וגם בעניין של מדינת כל אזרחיה או מדינה יהודית. ברדוגו, תגיד, הרעיון היום של ראש הממשלה אצל אריה גולן, פקה פקה ששה ששה, הוא איבד את זה לרגע? אני חושב שמי שאיבד את זה, אתם עיתונאים, הראל ויהודה ושלז, אתם עיתונאים, אני במקומכם הייתי מתבייש היום במקצוע הזה שבחרתם לעצמכם, אריה גולן איבד את זה, לא נתניהו איבד את זה, אריה גולן, יש היום תחרות בכלל, מי מבזה יותר את ראש הממשלה, מי מדבר אליו לא בכבוד במקצוע הזה שלכם, המקצוע היום מבוזה, מקצוע העיתונות, להגיד לראש ממשלה שהוא פשיסט, שעם הפשיזם, לדבר אליו באדנות, באמת, אריה גולן, מי שמחה, מי אתה? עכשיו, עניין הפקה פקה, בעיניי השש השש הזה מעט מדי. אני חושב שחברת הכנסת ששה ביטון מקבלת מעט מדי מהכיתונות שהיו צריכים להישפך עליה. חלק גדול ממה שאנחנו רואים היום זה התחלואה, היא בעיניי יש לה מה שנקרא תוספת כוח לעניין הזה, ואם אני מחבר את זה, אז אני גם שואל את ששה ששה, כן, ששה ביטון, אני שואל אותה ואת גדעון, מה עמדתכם לגבי עמדת בגץ? עכשיו, עמדתם היא תהיה ברורה, הם עברו לשמאל, ליברמן הקדים ואמר, אני גם, הוא שכח מה הוא אמר לפני כמה שנים, הוא חושב שחוק הלאום הוא חוק מאוד לא טוב, הוא נכפה עליו, כן? כן, אבל יעקב, הם אמרו, הם הגיבו, הם הגיבו. הם אמרו, בהתחלה התגובה הרשמית הייתה מין, האשימו את נתניהו במסמוס חוק הגיור 15 שנה. והלמדו את פסק הדין. ואז בא דני דיין פה ואמר, שמבחינתם הם ינסו לאמץ, לחוקק את מתווה השר לשעבר ניסים. שאלתי אותו, אבל אמרתי לו, אבל זה בעצם הכרה בגיורים אורתודוקסיים. אני חושב ששוב, הנקודה הזאת... דני דיין, בוא נגיד... דני דיין, איך נגדיר, חזר אחרי 5 שנים של כיף שקיבל מנתניהו, קיבל מהליכוד, כפוי טובה כזה. עכשיו הוא, בעיניי, הוא יביא יותר את הסיפור של הרפורמים, של הקונסרבטיבים מניו יורק. זה הקהל שהוא יותר מחובר אליו, ומי שעוקב הוא יותר קרוב למשטר הדמוקרטי, הביידני, גם לפני הבחירות, אחרי כל מה ש... טראמפ עשה למדינת ישראל, כשליח של מדינת ישראל, דני דיין הלך עם הצד של ביידן. אני רק אגיד לכם עוד דבר אחד בעניינים הפוליטיים, אראל. כן. אני לפני 10 ימים אמרתי לך פה, שאלת אותי האם בני גנץ יפרוש, אתה זוכר? היית נדמה לי מרס תדמור. כן. ואמרתי לך שהוא לא יפרוש, אלא אם יגיע שליח מסלח הדין וילחש על אוזנו, את מילות הקסם, המימד החמישי, אפלה ופלה, 5.5 שנים לאחר פתיחת החקירה, הסוס ורוחבו הגיעו היום
לבני גנץ, לחשו על אוזנו, המימד החמישי, אם אנחנו נראה את בני גנץ פורש בתקופה הקרובה, תזכרו שהאקדח הונח היום על השולחן, אנחנו יודעים מה שמופיע כן, במערכה הראשונה, יורד במערכה השלישית. אז אני נותן לך, אני מסיים איתך ביעקב צ'כוב ברדוגו, תודה רבה לך. תודה רבה גם לך. טוב, לפני שיושבים פרסומות, ניתוח שלך בכל זאת על המערכת הפוליטית, אתה לא מרגיש שזה מעורר? אני, תראה. אתה לא מקבל תגובות כבר? לא, אני חושב שיש לנו עוד איזה שבוע, יש שלושה שבועות, הציבור עוד לא שמה, הוא עוד לא שם, אנחנו ממש בתוך זה. הציבור לדעתי יתעורר, אם יתעורר, בשבוע, שבוע וחצי האחרונים שלפני, דרך אגב, בגלל שבמפלגות כן מתכננים קצת יותר אירועים. כן, 10 ימים אחרונים, זה המאני טיים. זה ייתן את הפוש בינתיים. ואם אנחנו מדברים על מאני טיים, אז פרסומות. חזרנו, והייתי באולפן, יהודה שלזינגר, ואיתנו באולפן, הלל ביטון רוזן, הוא מביא לנו סיפור, תיעוד, של משטרת ישראל בנגב, הפרוע. כן, אז למעשה מאז התחלף מפקד מחוז דרום במשטרה, אנחנו בעצם רואים התגברות מאוד משמעותית באכיפה, חיזוק המשילות לאחר שהשר לביטחון פנים הציג את התוכנית באותו טקס. הכנו כתבה בה יש מספר תיעודים של פשיעה בדואית בקרב כבישי ישראל בדרום. בואו נראה. למה אתה חונה בחניית נכים? בל. מה זה? בל. בא לך לחנות בחניית נכים? הפשיעה הבדואית בדרום ארצנו משתוללת. לאחר האונס שזעזע את המדינה והתקיפה של נערה לאור יום בקניון בבאר שבע, יש את הפשיעה היומיומית, הפשיעה המכה בחיי השגרה של אזרחי ישראל ללא הרף. המשטרה מכריזה מלחמת חורמה על הפשיעה בחברה הערבית, במעשי הרצח, באלימות, בעבירות האמל"ח והנשק, ובפרוטקשן. לאחר שהשר לביטחון פנים אמיר אוחנה הציג בשבוע שעבר תוכנית לחיזוק המשילות בדרום הארץ, כעת אנו מפרסמים תיעוד בלעדי עם מספר אירועים בהם טיפלה המשטרה בעת האחרונה. כך נראה מרדף משטרתי אתמול בבאר שבע. צהריים, כבישים עמוסים. תושב נגב ממוצא בדואי משתולל על הכביש תוך סיכון חיי אדם. שימו לב לחצייה באור אדום. נסיעה בנתיב הנגדי. ולבסוף נבלם רק כאשר התנגש ברכב וברמזור. הבחור בהכרה, רק משחק אותה מעולף, יש לו דופק, הוא קיבל את הכרית אוויר לתוך הפנים. זמן קצר לאחר לכידת החשוד, השוטר צחי אזולאי, אשר לחד אותו, התייחס לדברים וחשף פרטים נוספים. הוברר כי נהג הרכב הבורח מעולם לא הוציא רישיון נהיגה, רכבו חשוד כגנוב, ומספרי לוחיות הרישוי שהולבשו על הרכב, חשודים שייכים לרכב שהורד מהכביש. כך נראה מעצר משטרה של גנב רכבים בדואי שנתפס על חם בשעת מעשה, לאור יום, בתוך באר שבע. תעצור כרגע, בסדר? ההתפרצות לרכב. מרדף דרמטי שנגמר במעצר לאחר 20 קילומטרים, נהג צעיר, שוהה בלתי חוקי, שנהג ללא רישיון נהיגה. כך נראה המרדף אחר החשוד ורגעי לכידתו. כיוון כללי אוהלים, מרחב.
תופעת הנהיגה ללא רישיון מוכרת בקרב האוכלוסייה הבדואית. הנה לחידה נוספת של קטין שנוהג ללא רישיון. יש לי רישיון? מה עם הרישיון שלך? לא, בלי רישיון. לא הבנתי. אתה נוהג בלי רישיון. הנה דברים אותם אמר פקד מתי צרפתי, קצין המבצעים של כוח המשימה. אני מנצל את הבמה וקורא לאזרחים להתקשר 100 בכל אירוע, בכל מקום אשר בו מפירים את החוק ואו נגרמת איזושהי הטרדה לאזרח, אני מבקש להרים טלפון ולחייג למשטרה, אנחנו נגיע לשם. פקד מרחב נגב יאיר חצרון יוביל את הגברת האכיפה בשבועיים האחרונים ביד רמה, ומפקד מחוז דרום הנכנס סיכם את הדברים מיד עם כניסתו לתפקיד. עלינו להעמיק את השירות והאכיפה בתוך המגזר הערבי שהוא זכאי לביטחון אישי, לחזק את נוחותנו במקומות בהם המשילות מאתגרת ולא באה לידי ביטוי באופן מספק, ועליה לבסס את האמון הציבור במשטרה. התוכנית עליה הכריז השר אוחנה יוצאת לדרך, וכעת תושבי הדרום ממתינים לתוצאות שיחזקו עבורם את תחושת הביטחון האזרחי. שמע, עלל תמונות, כן, תמונות מרשימות של מרדפים וכולי, רק מה, לא בדיוק מתכנס לי עם המציאות, רק היום פורסם בישראל, היום עקיבא ביגמן פרסם, איך לפני שבועיים נחתמה בסגב שלום סולחה על מקרה רצח, הסכם בין שתי משפחות עברייניות שכלל תשלומים במיליונים, חלוקה מחדש של אינטרסים עסקיים בעיירה, ובקשת סליחה של הרוצח, וכל זאת בתיווך קציני משטרה. כלומר, משטרת ישראל בתפקיד המגשרת בין עבריינים. אז זה נורא מרשים התמונות האלה, אבל בסוף הבעיה הגדולה שהעלית דין ועלית דיין בנגב. כן, תראה, זה רחוק מלהיות מושלם, אבל יש בהחלט תזוזה חיובית בהובלת עלת השר אוחנה וביחד עם המפקדים שם, מנתונים שנמסרו לנו ממש היום מהמשטרה, למעלה מ-200 דוחות ניתנו על עבירות בריונות בכביש, נהיגה במהירות מופרזת, נהיגה ללא חגורת בטיחות, נהיגה הרבה מעל המהירות המותרת, כל הדברים הללו קרוב ל-500 דוחות בשבועיים האחרונים, ויש תחושה שיש שם בעל בית חדש. אגב, יכול להיות, היום פורסמו תמונות מתוך בית ספר בדואי במגזר, של, מה זה של נשק? של המלאכייה שלמה, של נשקייה של גולני, כאילו עם נשקים מכל מיני, וכולל מגים בתוך הזה, אז אני מאוד מקווה שמשטרת ישראל גם יודעת, כאילו, יש חומר מודיעיני בטיק טוק. הלל ביטון רוזן, תודה רבה לך. בשמחה רבה. תודה. נצא להפסקת פרסומות. כמובן, הממשלה צריכה להחליט, יהודה, צופים, שלום, חזרנו. להחליט לגבי מתווה הלימודים. אנחנו שומעים עשרות אלפי תלמידים מבודדים, כל אחד, אתה יודע, כל אחד בסביבתו שומע על הדברים האלו, מה הולכים לעשות, איך צריך לעשות את זה. שלום למרום שיף, שבראש הנהגת ההורים הארצית בתל אביב. אהלן, ערב טוב. אהלן, ערב טוב. מה ההורים, מה, כנציג ההורים הארצי, כאילו אתה מייצג גם אותי ואת שלזינגר, מה אנחנו רוצים? אני לא יודע מה אתם רוצים, אני יודע שרוב ההורים רוצים שתלמידי כיתות ז' עד י' יחזרו בערים ירוקות וצהובות, בצורה בטוחה, בקפסולות, תוך שמירה להנחיות. הילדים האלה נמצאים כבר שנה בבית, וצריכים להחזיר אותם ללמידה, כמו שהחזירו את שאר שכבות הגיל בערים האלה. אי אפשר להמשיך ולהשאיר אותם בבית. הבעיות החברתיות והרגשיות שמהם סובלים הילדים האלה, צריכות להיפסק וצריכים לתת להם מענה גדול. כן, אבל השאלה כמו הבעיות, שאתמול נאמר במסיבת תונים. הכל טוב ויפה, אבל אנחנו יודעים שלא כל הסגלי המורים מחוסנים. אנחנו רואים את הבעיה הזאת בעיקר בגנים, את ההורים, זה גם על הגנים אני מניח. אנחנו מדברים על כיתות, כן, אתה יודע, אבל אני, אבל אני, כיתות זין עד יור, אבל הם לא נמצאים. אבל בגנים החזירו כבר אותם. נכון, ולכן, ובגנים אבל יש מקומות רבים שנכנסו, לכן צריכים לעשות בדיקות קורונה פעם בשבוע במגן חינוך. זה לא מספיק. בכיתות זין עד יור. לא, את, למה אתם, לא? אני שואל אותך, למה לא לקרוא למורים להתחסן? קודם כל אנחנו קוראים לכל המורים, לכל הציבור, לכו תתחסנו, זה הדבר הנכון לעשות הזאת בעת הזאת, זה הדרך הבטוחה ביותר לצאת מהמגפה הזאת. אני וכל בני משפחתי התחסנו, ואני קורא מפה לכל מורה, לכל הורה, לך תתחסן. תגיד, אין לירון, בכלל בנושא הזה שאלה. אולי בזה שאתם קצת לוחצים, אתם עושים אולי נזק, הרי אנחנו, הילדים כבר שנה בבית,
הם בסדר, הם מסתדרים, אנחנו, בוא, אנחנו במגפה היסטורית, זה לא מה שקורה פה כל יומיים. אולי במקום לדחוף ליציאה מהירה מדי, אולי היציאה המהירה הזאת תעשה נזק בסופו של דבר. למה לא לקחת לא לספור עוד שבוע, שבועיים? אי אפשר, תראו, אנחנו מדברים על ילדים בכיתות זין עד יוד, ילדים שהיו בקושי 16 ימים מתחילת השנה. אני לא יודע מה זה יציאה מהירה או יציאה איטית, אבל מי שהיה 16 ימים בבית, בבית הספר, כל הזמן היה בבית, אי אפשר לבוא ולומר שהיציאה היא יציאה מהירה. כולם מבינים שהילדים האלה סובלים מבדידות, חלקם כבר לא יודעים מה זה לפגוש חבר, התקשורת היחידה שלהם היא דרך מחשבים. לא, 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 בוא לא נגזיר. אנחנו לא בשנת 40-45. אנחנו, יש אנשים פוגשים, יש לי ילדים בגילאים האלה, הם פוגשים חברים, הם יוצאים מהבית. אני, יש לי ילד בכיתה ח', לי יש ילד בכיתה ז', לילדה בכיתה ג', וילד שלך בכיתה ז', כמה ימים הוא היה בבית הספר? אני לא יודע, אבל אני... הוא לא מבודד חברתי. הוא לא מבודד חברתי. זה אולי תבדוק. האם אתה חושב שילד צריך ללמוד בזום? לא, אני חושב ש... אתה חושב שזה שיטה קבועה? שואל אותך שלזי? אם אתמול ראש הממשלה... גם מגפה היא לא דבר קבוע. אם אתמול ראש הממשלה חשב... אם ראש הממשלה אתמול חשב שכדאי להחזיר את חודש יולי כדי לתת להם מענה נפשי ורגשי, אז אתה לא חוו אתמול טען שצריכים להחזיר את הילדים האלה ללמידה בגלל מה שהם סובלים מהבדידות שלהם בבתים. אז אתה חושב שהילדים האלה לא מגיע להם את הדבר הזה? אני חושב, אבל אתה לא עונה לשאלה של שלושים. אבל אתה יושב ראש הנהגת ההורים הארצית, יש לך אחריות על הכתפיים, נכון? יש מתווה מסודר של יציאה. הלחץ הזה, בסופו של דבר שאתם מפעילים, יכול לגרום לנזק. כי הילדים האלה הם הילדים שמקבלים את המוטציה הבריטית, הם לא מחוסנים, ואתם קצת שוכחים את הדבר הזה. אני חושב שכדאי שתקשיב מה המתווה שהנהגת ההורים הארצית הציעה. אנחנו הצענו שהילדים יחזרו בבטיחות לבתי הספר בערים ירוקות וצהובות, כאשר הם יעברו בדיקות פעם בשבוע, שזה מוריד את מקדם ההדבקה ב-50% על פי משרד הבריאות. גם המורים שלא מחוסנים יעשו את הדבר הזה. בצורה הזאת אתה מחזיר בצורה בטוחה, בקפסולות, עם מעברים של מורים, רק של מורים שעברו חיסונים. אני חושב שזה מתווה בטוח. Okay. לבוא ולומר שזה לא מתווה בטוח, אז אני לא יודע מה זה מתווה בטוח. אנחנו שאלנו שאלות. לא ביקשנו, לא ביקשנו שיחזרו בערים כתומות ואדומות. מירום, מירום יקירי. אנחנו לא מקובעים, אנחנו רק שואלים שאלות. שאלת שאלה? אני וענית, תודה רבה, תהיה בהצלחה. כולנו רוצים שהילדים יחזרו לבית ספר. אין אחד שלא רוצה את זה. למה? אינון לא. חוץ מאינון, תודה רבה לך מירום שיף. אם כן, מצטרף אלינו לאולפן, שופט בית המשפט העליון. אני שמח בשמחת הראש בילדים. גם אני לא מבין מה. כן. מה כאילו? שומע את הילד שלי צועק בזום. זה. כן. מפריע לי כאילו. מה הם רוצים? לא, כי לקחת אותם לבדיקת קורונה עכשיו כל שבוע. כל שבוע התחלפו להם. זה אחלה פתרון. חדרו לבית ספר, נהיו לי שניים מודבקים בבידודים וכל מיני כאלה. וזה מה שיקרה. הנה עכשיו מישהו צייץ שבגן שלו הילד הלך, נדבק, וזה אחת האימהות נהייתה חולה קשה מהסייעת שלא רצתה להתחסן. ואתה יודע כמה סייעות כאלה, זה גם בעיה. הסייעת בבית ספר לא התחסנה, כל הכיתה בבידוד. על האיסטר ולהקתו. אתה מבין מה אני אומר, לכן אני אומר. אבל מה אתה אומר על בגץ? היום הייתה החלטה לדעתי סופר דרמטית שמכניסה אלמנט חדש בבחירות, זה לא רק בידי. אני אגיד לך מה מעניין פה, אני כבר גיליתי. שתקווה חדשה לא מתבטאים בנושא. בנט אמר, הם לא צריכים להחליט. מי שמעניין זה בנט וגדעון. בנט אמר, כי כל השאר הזה סמור. לא, דני ניסה כאן למרוח אותנו. לא, לא, בהודעה הרשמית הם אמרו, אנחנו צריכים ללמוד את פסק ה... ללמוד. עכשיו לומדים, יש לך חודש ללמוד. לא, אבל עכשיו בזום הם לומדים. אבל אני אגיד לך משהו, ואני לא הצלחתי לשכנע אותו. הבחירות האלה הם כבר לא רק ביבי, לא ביבי. הם הבחירות האלה, הקואליציה שתחוקק את החוק. כי אם לא, עלה חוק השבות. כי מחר, וצריך... למה עלה חוק השבות? אני אסביר לך, מחר אני הרב הראל סגל הרפורמי, מקים בית כנסת בדרום תל אביב. ומגייר. ואז הסודני והאריטראי, שוב, הוא יהודי לגמרי על פי ההלכה הרפורמית, והוא מקבל אזרחות, כי הוא יהודי, חזקה לחוק השבות, עושה איחוד משפחות, ויאללה, קדימה, כל אפריקה פה. אני בעד לגייר אותם אורתודוקסית. בסדר, אתה כאילו, הרב ינון מגל גם בוגר בית המשפט העליון. לא, למה לא, הם מתגיירים אורתודוקסית. אם הם מתגיירים ברצון. גם הפלסטינים שהתגיירו אורתודוקסית. אוקיי, כולם יהיו יהודים. אין לי בעיה פלסטינית שהתגיירה אורתודוקסית, שתתחתן עם הבן שלי. גם לי לא. אבל אורתודוקסי. גויה עשירה ומהרווארד. אח שלנו. כל הכבוד להרווארד. אבל הם אומרים... ויש כבוד, כן? הם אומרים רפורמי וקונסרבטיבי, הם לא אומרים אורתודוקסי. הבנת? על זה, אבל אתה צודק. על זה בוכה הנביא.
על זה בוכה. הרי בשאר האולפנים, כאילו. מה אני רוצה להגיד לך? אתה רוצה עוד להמשיך, לא רוצה לעבור אותי. שפה פוליטית, העניין הוא מי להשם אליי. אתה כל הזמן אומר את זה. בסוף אתה צדקת, מחנה הימין האמוני. נכון. בסוף זה מגיע לשם. צדק, תמיד, אתה יודע, בפוקסים. הוא לא כאילו, זה מוציא. לא, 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 זה היה ברור קשה. לפי המחנה הזה וערוץ 2. זהו, אומרים לי שהתוכנית חייבת להסתיים ברגעים אלו ממש. אנחנו אחריכם. כי מיד אחרינו הפתעה, ינון מגל והפטריוטים. כן, כן, ממש ככה. תודה רבה, יהודה. תודה רבה, יעל. לעונג, לאושר. שלזינגר, יפה שבאת בכתום היום. כן, היום הוא גיוון, היום הוא רצה. יפה, כל הכבוד, אני באתי בירוק. יפה, מאוד יפה, אני בא אליך. תודה, בואו נמשיך את השיח הזה. הוא מאוד מעניין את הצופים. כן, להתראות, תודה רבה.